אני פה עם אליזרין זרוב ועם דור גרבש, הידועים בכינויים זרוב.com. הם הולכים לספר לנו על סדנת סושיאל מדיה שהם הולכים להעביר, נכון? נכון. אוקיי. אז איך חשבתם על סושיאל מדיה, על סדנה, מי הולך להיות שם, מה הולכים להעביר, מי הולך לדבר? טוב, אז כל הקטע של סושיאל מדיה, זו מילה באנגלית והיא ארוכה. רק אני משתמש בה, זה לא... כן, לא... ואני מבינה את החשיבות הגלומה במילה הזאת, אבל אנחנו משתמשים וחיים את הסושיאל מדיה באופן מאוד כאילו, מאוד טבעי ומאוד ממש אינטואיטיבי, ומשתמשים בה מלא, כאילו כבר שנים על גבי שנים. ובאמת חשבנו להקים את הסדנה הזאת מתוך רצון לחלוק עם הצוות של זרוב.com את כל הדרכים, את כל הטכניקות שלנו, לייעל את ההפצה העצמית שלנו באינטרנט ולהפיק ממנה תועלת. אוקיי. אז זה רק לצוות? זה התחיל בתור באמת משהו שהיה אמור להיות סדנה לצוות שלנו, אבל אז החלטנו להרחיב את זה גם לאנשים אחרים שעשויים להתעניין בנושא. בעיקר מתעשיית היצירה, אני לא יודעת אם אפשר לקרוא לזה ככה, אבל זה בעיקר מיועד ליוצרים, לאנשים שרוצים להפיץ את עצמם ואת היצירה שלהם ברשת. אבל אני בטוחה שגם תאגידים ושאר מרעין בישין יכולים ללמוד ממנה דברים שיועילו להם. כי סך הכל זה אותם עקרונות, אם אתה משווק בן אדם או משווק חברה, אז אנחנו מזמינים את כולם. ובעצם, מה התכנים שהולכים לעבור שם? טוב, אליזרין תדבר קצת בעצם על התהליך המיתוג העצמי שלה. נתחיל מזה. זאת אומרת, ובאופן כללי, כאילו, אנחנו גם היא וגם אני מרצים, בעיקר מאיזשהו נקודת מבט פרקטית. זאת אומרת, אנחנו עומדים להביא הרבה מאוד דוגמאות לדברים שאנחנו עשינו, דברים שהצלחנו בהם, דברים שלא הצלחנו בהם, איזשהו ניתוח מאוד מאוד ענייני. לגבי רשימת המרצים, אז זרוב, תרצה קצת על מיתוג, על ברנדינג, וספציפית על הברנדינג העצמי שלה ברשת, ותקיש מזה על עקרונות כלליים. תומר ליכטש ידבר על נושא הווירליות והשכפול מאיזושהי נקודת מבט טיפה יותר תיאורטית, ואני עומד לנהל הרצאה שהיא סדנה מעשית על כמה נקודות, כמה דברים מאוד ספציפיים, מאוד פשוטים, שכל אדם יכול ליישם ביום יום שלו, בין אם הוא יוצר או בלוגר, כדי להביא יותר טראפיק מהמדיה החברתית, בפעולה בפייסבוק, בטוויטר, בבלוגים, בשיתוף פעולה עם אתרים אחרים. עכשיו, היות שאנחנו סדנה מאוד מעשית, גם הבאנו את אסף פרץ, שהיה יו"ר איגוד הבמאים והתסריטאים, ועכשיו הוא סוכן יוצרים, שידבר על השלב הבא. זאת אומרת, מיתגת את עצמך, הפצת את עצמך את התכנים שלך, איך אתה כיוצר לוקח את זה ללבל הבא, מתחיל להתפרנס מהדברים שאתה עושה ומהיצירה שאתה עושה. אז הוא יותר יחבר את זה לעולם האמיתי, לעולם של, של טלוויזיה ושל עיתונות ושל כל המדיות שהן לא אינטרנט. מתי זה הולך להיות? אז רובקון התרחש ביום חמישי הקרוב, הרביעי ליולי, ובמקביל נשיק גם את הגרסה החדשה של זרוב.com, זרוב.com 2.0. באמת? ככה זה יקרה? לא, אבל זה מין כזה, אתה יודע, גרסה 2. אותה אני הצבתי וליכטש בנה, ועכשיו היא כבר בשלבים כל כך סופיים שלה שאנחנו פשוט מתרגשים. מה הולך מבחינת הטראפיק לאתר שלכם? אפשר לגלות? לא. לא. זה עד כאן שיתופיות. ולאן אתם כצמד, כחברה, הולכים? כחברה, יש לנו כמה מטרות. אחד, זה לשנות את פני התרבות. שתיים, זה להרוויח מלא כסף מלעשות דברים נורא כיפיים. רגע, רגע. בסדר. לשנות את פני התרבות. בואי תפרקי את זה לדברים אמיתיים. בוא נאמר האג'נדה החברתית שלי דוגלת בדביליות,
בכך שאנשים יפסיקו לקחת את עצמם כל כך ברצינות כפי שהם לוקחים את עצמם. ובאמת zrub.com הוא אחד המסרים שאני מנסה להעביר, וכל היוצרים שלנו מנסים להעביר, זה באמת להסתכל על החיים בצורה יותר מבודחת, פחות רצינית, ובאמת כאילו להנות מהם. אבל זה לא מתאים לכולם. זה לא מתאים לכולם, זה לא מתאים לכל חברה, זה לא מתאים לכל מותג, זה לא מתאים לכל בן אדם. לא, נכון, לחברה ולבן אדם בתור ערך מיתוגי זה לא בהכרח מתאים, אבל זה משהו שעושה לך טוב לנשמה. מבחינה מיתוגית, כל אחד שיבחר למתג את עצמו איך שבא לו, שני דברים שונים. אוקיי. לגבי היעדים של העסק שלנו, של החברה שלנו, תראה, הייחוד שלנו זה שאנחנו, הייתי קורא לנו סוג של סוכנות טלנטים אינטרנטית, הראשונה, לפחות, למיטב ידיעתי, לפחות בארץ. בעצם מה שאנחנו, בעצם מה שאנחנו מציעים, זה ליוצרים, שהם יכולים להיות גם כותבים, גם צלמים, שיוצרים בכל המדיות, גם צילום, וידאו, סטילס, כתיבה, מוזיקה, כל בן אדם שיש לו משהו, בוא נגיד, תוכן מעניין ויצירתי לתת, אנחנו מציעים לתת לא רק פלטפורמה, אלא גם ליווי שוטף, זאת אומרת, החל מרמת ההפקה, זאת אומרת, יש לנו סטודיו, יש לנו ציוד, יש לנו גרפיקאים ועורכים בשכר שמלווים אותו, צוות של רעיונאים שמלווה אותו קונספטואלית. משרד פרסום סלש להיות אשכרה מנהל אישי. לי, נכון, זאת אומרת, זה בעצם לתת איזשהו ליווי, זה בעצם לתת איזשהו ליווי והכוונה ליוצר, משלב ההפקה עד לשלב בסוף הסגירה עם המפרסם, או סגירה עם איזשהו גוף גדול ששוכר את שירותיו. סך הכל מה שעשינו עם אבי ויסמין. דוגמה לזה זה מה שעשינו עם אבי ויסמין ופינתם הידועה סטרייט אג', שפשוט ראינו את שני האנשים האלה שהם כאילו אישיותית וסטייליסטית נורא מגניבים. ובאמת לקחנו ותפרנו איתם פינת אופנה וסטייל שבה הם עושים את הכל. זאת אומרת, הם מתלבשים, הם מעלים ביחד איתנו את הרעיון והם מצטלמים בווידאו ובסטילס ועושים את הקטע שלהם. זאת אומרת, הם מבטאים את עצמם ואנחנו לא כפינו עליהם שום דבר במהלך כל התהליך היצירתי הזה. והם פשוט, זה נבע מתוך עצמם, מתוך האקסיביציוניזם והרוח החופשית שלהם. ובאמת כל האמיתיות הזאת מתים על זה. זאת אומרת, מתים על זה. עכשיו יש להם פינה בוואלה זון והם זה נגזרת של העבודה שלכם? כן, פינה בוואלה זון ששואב תכנים מזרוב.com, ואנחנו מנהלים מסע ומתן לגבי איך להפוך אותם לרווחים, כאילו שהם יוכלו להרוויח מהשטויות המגניבות והכיפיות שהם עושים. בכל אופן, המון תודה לכם, בהצלחה בזרובקון, ושיהיה לכם המון כסף.